שלום, והיום אנחנו נלמד איך להכין פיקסל ארט. טוב, אז אני אלמד אתכם היום איך להכין פיקסל ארט. טוב, תסתכלו. זה הסקין שלי, כמובן, שיצרתי. אתם רואים? נכון דומה. זה טורבוף. זה דנטה דיאם, זה אסס סנטי. זה חבר שלי ביושילד, זה חבר שלי משהו כזה. טוב, אני אלמד אתכם עכשיו. הוא בסקייפ, אבל אני לא כל כך זה. אז מה? אוקיי. תסתכלו, אתם כאן באתר הזה, MC Screenshot. אני אשים משהו בדסקריפשן, אבל טוב, אז אתם שמים את היוזרניים, או שאתם סתם יודעים את הסקין שלכם. נגיד אני רוצה לעשות משהו של נוט. טוב, אני כותב נוט. אז כשאני כותב נוט, אני יכול לראות אותו כאן. אתם רואים? אתם יודעים שלנוט יש דבר כזה? לא ידעתי. טוב, אז זה הסקין של נוט. נעשה לו אפדייט שנייה, לראות שזה הכי מעודכן. טוב, אז אתם רואים, זהו נוט. בסדר, אז עכשיו אני אוריד את זה, את הנוט, בגלל שאני לא רוצה שתראו לי את הדסקטופ, את הדברים בדסקטופ. אז אני גורר את זה לאפלוד קומפיוטר, ואני פשוט ככה, מה זה? בסדר, אז זה הסקין של נוט, וזה לפי פיקסלים. אז זה אומר שזה 4 שורות של שחור, כל פיקסל. אז בעצם את זה אני עושה. אתם נראה לי שנתק את השיחה שלך שחר, ביי. טוב, אז אני עושה 4, אני עושה 8, 1. אוי, נקרא. טוב, אז 4, 6, 7, 8. עכשיו אני אעשה את זה עוד 4 פעמים, כאילו עוד 3. בסדר? כבר צילמנו את הסורווייבל. העליתי, אבל זה לא העלה לי. לא יודע למה. חיכיתי יותר משעתיים שזה יעלה, כי זה סרטון ארוך מאוד. וזה לא... אז טוב, עכשיו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 שורות של לייט גריי, אני חושב. כן, זה בערך זה. בסדר. אולי אני אעשה את זה בספיד. אז אתם הבנתם את כאילו זה מראה לי בדיוק את אותם פיקסלים שיש בסקין שלו, כאילו זה מראה לי את הפיקסלים שבסקין שלו. אז נגיד שזה ככה, זה יותר גריי, אז אני בערך עושה 1, 2, ואני שם כאן את האפור הזה, מה שיש לו בסקין. ואז אני שם כאן. אז ככה זה בערך הסקין שלו. והאתר הזה ממש רוצים, רק אל תשתמשו בו בשביל להעתיק סקינים של אחרים, כי זה לא יפה. לא, כאילו, נגיד אני המצאתי את הסקין ולא הייתי רוצה שיעתיקו לי אותו. אז כאילו, גם דנטה דיאם ואסס סנטי, הוא חבר שלי, לא יודע למה יש עבר עוד, אבל מה זה משנה, גם טורבוף. טוב, הוא הוריד את הסקין שלו, אבל מה זה משנה. עכשיו, איפה הייתי כאן? זה עוד ככה, ככה, ואז אפור. אז אני צריך חום. כן, יש חום. אתם הבנתם מה שאני עושה.
אז נמלא את זה. ועכשיו אתם ממשיכים את הסקין. אתם רואים, טוב, כמה זמן צילמתי? 5 ו10 שניות. אז בדרך כלל נמצא מפרץ, אז עכשיו אני אעשה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עוד 8 שורות. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. ואז כאילו אני מוסיף גם את הדברים. אני אוסיף את אלה. בסדר. עכשיו אתם ממלאים את זה. אוי. אוי. אני מצונן קצת. נראה לי או מהמזגן או מאמא של חבר שלי. נראה לי מהמזגן, אבל אמא של חבר שלי אתמול, שאגב אתמול היה שבת, אז הייתה חולה קצת, כאילו היא הייתה מצוננת, לא חולה, מצוננת. אופסי, ועכשיו עוד אחד כאן, את הסגול הזה, לא, מה זה היה כאן? סוג של טורקיז, אולי יש משהו כזה דומה, טורקיז זה טורקיז, בערך משהו כזה, לא? לא, יותר, כן, זה טוב. אחר כך אתם עושים את הידיים, את הרגליים, אתם יודעים. את הקייפ אני בדרך כלל לא עושה. עכשיו רק נסיים את הפרצוף של הפיקסל ארט. טוב, אז זה שורות של זה ככה, אז אחד ככה עם הלבן. דווקא הפרצוף שלו די קל. את האור, בגלל שזה אור לבן. יצא שחור ולבן אני צריך. האמת היא זה כן, זה מזכיר את נוט. ועכשיו תסקין. 1, 2, 3, 4. אז זה עוד 4. ובשני אני אעשה כאן העיניים. טוב, אז עכשיו אתם ממלאים. בסדר, אז זה, כן, עכשיו רק לעשות את הידיים, אתם רואים. בדרך כלל הדברים האלה לא קוראים לי. בסדר. אז נראה לי שסיימנו, ביי.